לך יום השבי, שלום לך יום השבי. השבת אנחנו נקרא בעזרת השם פרשת וירא. שם מובא שאברהם אבינו יושב פתח אוהל כחום היום. אף על פי שהוא היה נימול ביום השלישי, ביותם כואבים, כך כתוב שכאשר אדם נימול ביום השלישי הוא סובל מכאב גדול. אברהם אבינו היה ביום השלישי למילתו, אבל הוא לא מסוגל בלי זיכוי הרבים שהיה רגיל לעשות. כאשר היה מקבל את האורחים, מביאם לביתו, והיה מאכיל אותם, משקה אותם, והיו מודים לו, אמר להם, תודו לבעל הבית, מי זה בעל הבית? אמר להם, זה הקדוש ברוך הוא, זה ריבונו של עולם. וכך היה אברהם מגייר את האנשים, שרה מגיירת את האנשים. אז אף על פי שהיה ביום השלישי למילתו, וכאוב, יושב פתח אוהל, ולא רק זה, אלא כתוב שהשכינה הייתה נגלתה אליו. אז הוא יושב עם השכינה, הוא מרגיש את השכינה. אבל עם כל זה, גדולה הכנסת אורחים יותר מהגבלת פני שכינה. וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. מה עושה אברהם אבינו? קם ורץ לקראתם. רץ, לא הולך. לא אומר להם, אתם רוצים בבקשה. אלא רץ עליהם. אבל בואו תראו איך הוא מזמין אותם. אומר להם, אל נא תעבור מעל עבדך. בבקשה. ואני רוצה להריח אתכם. יוקחנה מעט מים. ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ. ויקחה פת לחם וסעדו ליבכם, אחר תעבורו. אברהם אבינו מציע להם תפריט. הוא אומר להם, מה אתם אמורים לקבל אצלי? קודם כל, יוקחנה מעט מים. לא הרבה מים, הוא מדגיש. יוקחנה מעט מים. כאילו, אני נותן לכם בחסכנות, מעט מים. ורחצו רגליכם. איפה תשבו? לא אצלי בבית. ישענו תחת העץ, אתם לא תפריעו לי בבית שלי, באוהל, הכל בסדר. ישענו תחת העץ. ומה אני אביא לכם לאכול? אקחה פת לחם, סעדו לבכם, אחר תעבור. טוב, זה התפריט. אמרו לו, בסדר, כן תעשה כאשר דיברת. אבל מה הוא עושה? קודם כל הולך לשרה, מארי, קחי קמח סולת, לושי ועשי עוגות. לא סתם קמח, קמח סולת, קמח מובחר, לושי ועשי עוגות. נו, שרה עושה עוגות. ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר, רך וטוב, ויתן אל הנער, וימהר לעשות אותו. במזריזות, בריצה, לוקח בן בקר, רך וטוב. חז"ל אומרים, זה לא סתם, אלא לקח בשר משובח, לשונות בחרדל עשה להם. אבל בינתיים, עד שמבשלים את הבשרי, היה לוקח זמן עד שמבשלים את הלשון, ועד שמתרקח, ועד שעושים את העוגות, אז מה ישבו באנשים שם תחת העץ, יחכו? ויקח חמאה וחלב, קודם כל חלבי, עד שיעבור הזמן, ואחר כך הוא בן הבקר אשר עשה, ויתן לפניהם, והוא עומד עליהם תחת העץ, ויוכלו. מה הולך פה? זה התפריט? אתה אמרת בהתחלה, ויקחה פת לחם, סעדו לבכם, זהו פת לחם. ומה הוא עושה? הוא עושה להם עוגות, הוא עושה להם בן בקר, רך וטוב, לשונות בחרדל, עומד להם תחת העץ ואוכל לו, מה הולך כאן? אומרים חכמנו, מכאן, שצדיקים אומרים מעט, ועושים הרבה. אומר אברהם אבינו, בשביל להזמין אורח, צריך ללמוד מאברהם אבינו איך להזמין אורח. אם אתה רוצה שאורח יבוא אליך הביתה, אל תגיד לו, תשמע, אני אכין לך ואני אכין לך ואני גם מתגרש מאשתי בגללך. כי מי יבוא אליך במקרה הזה? אבל אם אתה אומר לו, תשמע, תבוא אליי, שתי לך כוס תה, כוס קפה, ביסקוויט, תתן לך זה הכל. אם ככה, אין בעיה, אז אני בא. כשיבוא, תיתן לפניו כל טוב. אבל אם אתה לא רוצה שהוא יבוא אליך, תגיד לו, אני אתן לך ואני אתן לך, אז הוא ירגיש לו נוח, אז הוא לא ירצה לבוא. לכן אברהם אבינו נהג בשיטה נכונה. אני לא, אתה לא מטריח אותי, קח פת לחם, סעדו לבכם, מחר תעבור. אבל בפועל, מה הוא עושה? חמאה וחלב ובין הבקר אשר עשה, קמח סולת, עוגות עשה למדתן לפניהם. זה ליבו הגדול של אברהם. מי דרגיס הרשעים? אומרים הרבה, אפילו מעט לא עושים. אומר לו אברהם לאפרון, תן לי בבקשה, אני רוצה לקנות את השדה, את המערה הזו, מערת המכפלה. אומר לו, אפרון, מה פתאום? השדה נתתי לך, והמערה אשר בו, לך נתתיה. לעיני בני עמי נתתי לך כבר מתך, כך חופשי הכל שלך. אפרון כזה נדיב. אומר לו אברהם, אני לא רוצה בחינם, אני רוצה לשלם. אתה רוצה לשלם? טוב. ארץ, 400 שקל כסף, ביני וביניך, מה הבאת מתך כבר? הוא לא סתם אומר לו 400 שקל כסף.
עובר לסוחר, אומרים חכמנו, זה מטבע יקר ביותר. מתחילה אמר, השדה נתתי לך, המערה אשר בו לך נתתיה. וככה זה רשעים, ככה זה אנשים שהם לא כמו אברהם אבינו. הם בכוונה מתחילים איתך, קר בחינם, כמו שכאלה סוחרים, פוגשים אותך, תבוא לחנות, אני אתן לך הכל ברבע מחיר. אתה מגיע אליו, משחיל לך מחיר כפול ממה שמוכרים בחוץ. ככה זה, מה לעשות? אז הם אומרים לך, תשמע, כלום, השדה נתתי לך, המערה אשר בו לך נתתיה, הכל נתון לך. אומר לאברהם, אני רוצה לשלם. אתה רוצה לשלם? נתן לו מחיר גבוה. רשעים אומרים הרבה, ואפילו מעט אינם עושים. להיות מן הצדיקים, שאומרים מעט, אבל עושים הרבה, כי אברהם אבינו. שבת שלום ומבורך.